נתנו לי לומר מספר מילות ברכה לכל הנוכחים כאן היום בסמינר החשוב הזה, שאורגן על ידי ג'טרו. כפי שציין על ידי הדוברים הקודמים, שנה זו מציינת 60 שנה לכינון יחסים דיפלומטיים בין יפן ובין ישראל. אני מקווה שננצל אירוע חגיגי זה כזרז להגברת יחסינו הכלכליים. רבים מכם בוודאי תוהים כיצד תתמודד הכלכלה היפנית עם האתגרים הגדולים הניצבים בפניה בעקבות האסון. לאירוע המזל, התקשורת ההמונית מדווחת בעיקר חדשות שליליות, ואנשים הצופים או קוראים חדשות שליליות באופן טבעי מחליטים לתמונה שלילית של המצב האמיתי בשטח. לכן הרשו לי לספר לכם בקצרה מה עשינו ומה עושים כיום. ראשית, הייתי מעוניין לנצל הזדמנות זו כדי להביע את תודתי העמוקה לביטויים המרגשים של תמיכה, אהדה וסולידריות מצד העם הישראלי בעקבות רעידת האדמה הגדולה של מזרח יפן במרץ 2011. נכון ל-15 בפברואר, 15,850 אנשים מתו, לרובם מהצונאמי, ו-6,281 עדיין נעדרים. יותר מ-37,000 בתים נהרסו לחלוטין או חלקית. הצונאמי גרם ל-340,000 עקורים באזור הפתוח. מאידך, האזורים הפגועים, כולל התשתיות והכלכלות שלהם, בדרך יציבה ושיקום. חברות יפניות רבות התאוששו במקרה מלחמה, ששרשרת האספקה שלהם סוכמה לחלוטין. עם כל מכשול משמעותי בפני זרים המבצעים עסקים במדינה או תיירות ביפן. התאוששות ושיקום מהאסון נשארו העדיפות העליונה בתוכנית המדיניות של ממשלת יפן. יפנית, מה שאנו מכנים שיקום פתוח, עם מבט לעבר החייאת הכלכלה היפנית באמצעות הכנסת ושילוב אנרגיה חליפית, פיתוח רובוטים חדשניים לטיפול רפואי וסיעודי, וצעדים מיוחדים כגון הקלות מס עד כדי פטור מלא למשך 5 שנים לחברות שתמקמנה מפעלים חדשים באזורים אלה. תקנו לשיקום. אחד החששות שיש לדברים בנוגע ליפן לאחר התאונה הגרעינית הינה שעדיין מסוכן לבקר ביפן, שלא לדבר על קניית מוצרי מזון מיפן כיוון שהם עלולים להיות נגועים מרדיואקטיביות. יפן שוקלת מחדש את מדיניות האנרגיה שלה מאפס. בעקבות רעידת האדמה הגדולה של מזרח יפן ולאחר דיאלוג בין אישים שונים בעם, ליצור עד הקיץ אסטרטגיה חדשנית לאנרגיה והסביבה. יפן החסרה מברצי דלקים תמשיך לחזק את טכנולוגיות האנרגיה והסביבה הנמצאות ברמה הגבוהה ביותר בעולם. יפן תקים מערכת אנרגיה חדשה שתתאפיין ביצירת אנרגיה, כלומר אספקת אנרגיה על ידי המשתמשים באמצעות ייצור פרטי של חשמל, אומרת שימוש במצברים ותאים של מכוניות חשמליות, וכן שימור אנרגיה כגון על ידי שימוש בבידוד בבתים ובבניינים, חומונים, חכמים ועוד. ותציג מערכות ומודלים טכנולוגיים מועמידים אלו לעולם. יפן תחלוק עם הקהילה הבינלאומית את הניסיון והלקחים שנלמדו מהתאונה ותמשיך לקדם בטיחות גרעינית בינלאומית. ב-16 בדצמבר 2011 הופץ תחנת הכוח גרעינית פוקושימה דאיצ'י הגיעה למצב המקביל לקירוב וטיבול, והתאונה בתחנת הכוח הגיעה לסיומה. ב-21 בדצמבר בשנה שעברה הממשלה הכריזה
על מפת דרכים לטווח הבינוני ארוך לפירוק הכורים הגרעיניים. הדרך לפנינו מלאה אתגרים, אולם בכוונתנו להפוך את האתגרים להזדמנויות כגון בנייה ואסון ושיקום, הפחתת סיכונים לאסונות, מעבר לכלכלה ירוקה, שותפויות כלכליות ברמה גבוהה. ונציע לעולם מודל של רב מוביל בהתמודדות עם אתגרים אלו. להפוך אסון גדול זה לטובתנו. וזו הזדמנות במחווה. אני מקווה שתנצלו הזדמנות זו כדי לבחון אפשרויות חדשות להצלחתכם מיפן. אני מאחל לכם כל טוב והצלחה רבה. תודה רבה.